כפל במספר טבעי של המחלק וגם של המחולק. אנחנו נכפול את המחלק ואת המחולק במספר טבעי. מספר טבעי זה מספר חיובי ושלם. נבחר את המספר 5 מכיוון שזהו מספר שנמצא במכנה של השבר השני. וכך נקבל 9 לחלק ל-20 כפול 5 חלקי 3 לחלק ל-5 כפול 5 שווה. 5 מצטמצם כאן ונשאר לנו 9 לחלק ל-20 כפול 5 חלקי 3. כעת נצמצם את ה-5 עם ה-20. 20 חלקי 5, 4. ונקבל 9 לחלק ל-4 חלקי 3. 9 לחלק ל-3 שווה 3. והמכנה נשאר 4. וכך התוצאה שלנו תהיה 3 חלקי 4.